גרגור סמסה היה סוכן נסיעות מצליח. הייתה לו אחות שהוא מאוד אהב. בוקר אחד היה חורף. רקים ורעמים העירו את גרגור. גרגור פקח את עיניו וחש שמשהו השתנה. הוא הלך לקטות את אצבעותיו למראה ונבהל. גרגור נבהל מאוד והחליט לנעול את הדלת כדי שהמשפחה לא תראה. הוא חשב לעצמו כך עדיף. גרטה אחותו הקטנה דפקה בדלת וקראה. גרגור, תפתח את הדלת, בוא לאכול, אתה חייב ללכת לעבודה. גרגור פתח בגרטה שלא תספר לאף אחד שהפך לזוק, ולכן החליט לפתוח את הדלת. כשגרטה ראתה את גרגור היא אמרה, גלוק, גרגור הפך לגלוק. גרטה קראה לאבא ואמרה, אבא, תראה מה קרה לגרגור, הוא הפך לגלוק. אבא נבהל ורצה לגרש את הגלוק מהבית. גרגור סגר את הדלת והלך לישון. כעבור שעה, גרגור התעורר מדפיקות מחרידות מאוד בדלת, והוא הבין שזה הבוס שלו שבא לצעוק עליו ולהבין למה הוא לא בא לעבודה. איפה גרגור? צעק המנהל. הוא לא הגיע היום לעבודה. אתה צודק, אמרה גרטה. גרגור לא הגיע היום לעבודה כי הוא הפך לג'וק. ג'וק? שיוד מילקשייק בננות. אין דבר כזה, אני רוצה לראות את גרגור מיד. הבוס ראה את הג'וק ונבהל עד שכמעט התעלף. גרגור, למה לא באת היום לעבודה? אפילו לא הודעת לי, אז אתה מפוטר. שיהיה לך יום טוב, אדוני. גרגור היה עצוב ובעיקר מאוכזב מעצמו. גרטה הכינה לגרגור את המאכלים המופיעים עליו, חלב ולחם. גרגור הביא חלב ולחם, אבל יצא מהחדר ונגענו. גרטה ראתה שגרגור לא אוכל חלב ולחם, לכן נתנה לו לאכול פירות וירקות רקובים. גרגור אהב מאוד את הפירות הרקובים, חשב שזה מעדן נפלא, ימי.